יום שהתורה והמצוות מקיפות את חיי האדם מיום גיחו מבטן אמו, מרגע שהוא נולד עד את פקודתו, זאת אומרת עד שהוא מת מהעולם, עד שהוא נפטר מהעולם. אז התורה היא מקיפה את האדם מהרגע שנולד עד הרגע שנפטר, הוא מעמיד אותו בקרן אורה, בשכל בריא ובקניין מידות נעלות והנהגות ישרות. וזה, כל הדברים האלה, זה לא רק בין אדם לחברו, לא רק בין אדם למקום, אלא גם בין אדם לחברו. כי המתנהג על פי תורה, אחד שמתנהג באמת על פי תורה, והורות חז"ל, הרי הוא חי חיים מאושרים בגשם וברוח. בעצם לקוח ממכתב ארוך של הרבי הקודם, שכתב לבחורה צעירה שהרגישה שכל הסביבה שם לא בדיוק שומרים תורה מצוות, אז איך להתמודד עם זה? אז זה מה שהרבי כותב לה, עם ארוך, עם מכתב איתה הרבה יותר ארוך, והכל, אי אפשר להשים את אלה שלא מתנהגים ככה, כי הם לא נולדו למשפחות שחינכו אותם ככה, אבל הרבי ממשיך במכתב, שהרבי לא מביא אותו ביום יום, כל חי בישראל, בין איש בין אישה, צריך להסתכל ולהתבונן בהשגחה פרטית, אשר השם יתברך מתנהג עמו. כל אחד צריך להסתכל מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך, למה הוא הביא אותך למצב כזה. אז אם הקדוש ברוך הוא הביא שאתה כן כזה, שאתה כן שומר תורה מצוות, שאתה כן יש בך את ה... אמונה, גם על חינוך שקיבלת, לא משנה איך. תיתן את זה הלאה, תעביר את זה, זה הקדוש ברוך הוא, שלא רק תישאר אצלך, מה אכפת למה השני, לא, להפך, אז היא צריכה להיות, השיחה פה תדור אותה, שיש לה את הלבחות, צריכה להיות מורה דרך, באופן דרכי החיים. היא צריכה לראות לאחרים, או בן אדם צריך לראות לאחרים, להיות פנס אור, וחיים בחיי עם הנבחר, ולמלות את כל חובתו ותעודתו בעלמא הדין, זאת אומרת, בעולם הזה, בפיית תמים, דעים, יתברך ויתעלה. יש פה דמשך, אבל זה בעצם הרעיון. בינם כל אדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא הביא אותו לעולם הזה, כדי, אני לא באתי, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. אז שנצליח קצת לעשות את זה. בספר המצוות, לומדים היום את המצווה, אלה שלומדים את ספר המצוות, לומדים את המצווה הצדיק א', שזה הציווי שנצטווינו עדיין במושג של נותר, שנצטווינו לשרוף את הנותר. זאת אומרת, אם הקורבן עבר את הזמן של מותר לאכול אותו, זה נקרא נותר, והוא מועד ברך, ונותר מבשר הזבח, ביום השלישי באש ישרף. ובפירוש אמרו על זה, שאמר שלא תוציא ממנו עד בוקר, ולא תוציא ממנו עד בוקר, באש ישרף. וזה, היות שזה מצווה, שיש לה, א', יש לה איסור, מצוות לא תעשה, שאסור לך לאכול את הבשר הזה, אבל יש לי גם מצוות תעשה, שאתה צריך לשרוף אותו, זה מה שנקרא בהגדרה ההלכתית, מצוות לאו שניתק לעשה, זאת אומרת, אתה יכול לתקן את זה בזה שאתה שורף אותו. אז זה חל עליו אותם הגדרות, שיש לזה הגדרות בהלכה בנושא הזה, כל זה הרמב״ם מדבר היום בספר המצוות. בתפילה אנחנו עדיין בריבון כל העולמים שהתחלנו לדבר עליו, אבל אנחנו רק דיברנו את המסביב כזה, כמה נקודות, למה אומרים את זה בצורה כזו, למה זה, אומרים שש פעמים מה אנחנו, כזה כנגד השש פעמים הבל של שלמה המלך. עכשיו אני רוצה קצת להבין את העניין מה שאנחנו רואים. אומרים לקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מדברים איתך, מבקשים לך, אז לא על תחנוננו, אנחנו מפילים תחנון לפניך. לא, זה שאנחנו מרגישים שלא שיש לנו איזה אפשרות להשפיע עליך. כי על רחמך רבים. בגלל שאתה רחמן, אז אתה תרחם עלינו כשתוכל לקצה זה. אנחנו מצידנו
מה אנחנו? מבוש מה אנחנו? מה עושה כל מה שאנחנו נעשה? הרי אין לזה ערך כלפי האין סוף. מה חיינו? כל החיים? מה חסדנו? אנחנו כאילו עושים חסד. אבל כשאנחנו עושים את החסד, תן, איך כתוב בתהילים, תן לו משלו, כי הכל, תן לו משלו, כי הכל שלו. כל מה שנותן, איך אמר אחר, אומר, הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מי קדימני והשלם? זה שאני, יש לי יכולת לעזור, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לי את היכולת הזו. אז היכולת היא בעצם לא שלי, אלא שלו. זאת אומרת, אני לא בא לקדוש ברוך הוא בטענות, בזה שאני, למה הוא לא עוזר לי, אני עושה כך וכך, ועשיתי עזב, ועשיתי פה, ועשיתי שם. זה הכל ממנו. אז בכלל לא, מה צדקנו, אם עשינו צדקה, זה הכל, הכל משלו. מה כוחנו, אפילו הדברים שעשינו מתוך לשם שמיים, הכל, זה, אפילו מה גבורתנו, זה שהתגבר, הבחירה שלנו זה הרי להתגבר ליצרה, זה גבור הכבש יצור. גם זה מהקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא היה עוזר לנו, היינו מצליחים. זה, וככה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מבינים שנכון, יש לנו תפקיד לעשות, אבל כל העשייה הזו, הכל בא מהקדוש ברוך הוא. שננצל את הכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ונתגבר על כל המכשולים, שלנו יום טוב ובשורות טובות. אמן.